אדם צריך בית. הזכות לדיור מוכרת בכל המדינות המתפתחות כזכות בסיסית. אמרו יתנו שיכון, לא נותנים. כולם מקבלים, רק אני לא, מה לעשות? אז בואו נתחיל. בראשיתו של הדיור הציבורי, ישראל בנתה דירות בכדי להבטיח מגורים הולמים לאנשים ולמשפחות מעוטי יכולת. אם נקלעתם למצוקה כלכלית, אם יש לכם ילדים ואין לכם אפשרות לשכור דירה, המדינה לא תשאיר אתכם לבד. הממשלה לא נותן להיכנס. בגלל החוסר בדירות, הקריטריונים הפכו להיות נוקשים, ולמעשה נועדו לפסול מראש את רוב האוכלוסייה שזכאית לדיור ציבורי. וכך, הפתרון של דיור ציבורי בארץ הולך ונעלם. שלטון, עולם תחתון. שלטון, עולם תחתון. היום בעצם חרצו את גורלנו. הגורל שלנו זה להיות היום ברחוב, הם הולכים לפנות אותנו, והאמת היא שאין לנו שום מקום אחר. אני לא מרגישה טוב, אני אומרת לכם, תקחו אותה, אתם לא מקשיבים. הילד זה כל החיים שלנו, ואנחנו לא יכולים לחשוב על זה אפילו, שהילד שלנו הולך לרחוב. אז איך הגענו למצב שאנשים בישראל צריכים להתפנות מביתם, כאשר הם זכאים כחוק להיות דיירים ממשיכים לדיור ציבורי? חברות כמו עמידר הוקמו בכדי לספק דיור ציבורי לאנשים שלא מסוגלים לדאוג למצבם הכלכלי, ללא מטרות רווח מצידם. בפועל, התנהלותה של עמידר לא עומדת בקנה אחד עם מטרתה העיקרית. הפכו אותנו בעצם לאשמים, ועמידר משחק בנו, פשוט רוצה לזרוק אותנו לרחוב. אני 40 שנה הייתי פה, ואני אשאר רק פה. רק פה, בן ממשיך, אמרתי לכם, זה גם לדיירי עמידר. זה לא בן ממשיך רק לבני מושבים. גם אני מגיעה לי בן ממשיך. הכמות של האוכלוסייה הנזקקת והזקוקה לדיור ציבורי הולך וגדל, וכתוצאה מזה כל הזמן מחמירים בקריטריונים לקבלת דיור ציבורי. וכאשר לפני שנתיים פורסם דוח של מבקר המדינה עם ביקורת קטלנית כלפי החברות השונות בתחום הדיור הציבורי, מה קרה עם זה? כולם אמרו נורא, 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 היו כמה דיונים בכנסת, וזהו, הם ממשיכים בשלהם. אז לאן נעלם הדיור הציבורי? שמעתם. למדינה אין מספיק דירות, ומה שנשאר לעשות זה רק לפנות אני ואני אחר. תחשבו מתי בפעם האחרונה קם שר ששינה רפורמה קיימת. בקצב הזה הדיור הציבורי הולך ונעלם, ואיתו נעלמת הסולידריות והמוסריות לתת לאדם את הזכות לחיות בכבוד. עד אז, יש מי שנושא על גבו את הסבל. אין לי חשב לחיות, אין לי חשב לחיות. הנה, זה הבית שלי.